שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ושלום לכם. ונמצא איתנו האלוף במיל גרשון הכהן, שלום לך, חברי וידידי. שלום. העולם החרדי, שהמהומה סביב הגיוס ולא גיוס היא אדירה. סדר בבקשה. אחר כך אני אריב איתך. לא, קודם כל... אמרתי, סדר, ואחר כך מריב. יותר משבאים לריב על העניין הזה, צריך לשים את החבילה הגדולה הזאת בתור אחת מהבעיות הכי מורכבות. בעיה מורכבת זה אומר שמראש אתה יודע שאיזה החלטה שלא תיקח... היום ונורא. אתה נכנס למבוי סתום של צרות. זה בין היתר במידה רבה ההגדרה של בעיה מורכבת באופן כזה שמתמטית אין לך מוצא. זאת אומרת, זה לא מישהו, לא הגענו עדיין אל... מה זה אומר בעיה שיש לה מוצא? שאם אני לא יודע ואתה לא יודע, יש מישהו חכם שנלך אליו והוא יראה לנו את הדרך וימצא לנו פתרון שמניח את הדעת לכולם. אני מוכן לקחת על עצמי את החוכמה הזו. 100%, אבל בבסיס יש פה... אוקיי, הגבולות של הבעיה ברורים. הבנו את כוונתך, ואני רוצה להציע לך משהו. בעוד הכנסת והפוליטיקה, בעיניי המגונה, מתעסקת, גיל 21, גיל 22, למתי הפטור, אני אציע משהו שלי אין ספק שאתה נגדו, אבל אתה יכול, תוכל להבין אותו היטב. שמע ואולי, ואני אגלה לך שזה מה שאני חושב, לא בחינת שמע ואולי, שמע ואולי, הגיע הזמן לבוא ולומר ככה. הבלוף, הישראבלוף הישראלי שמטפל במורסה הזו, או אם תרצה בנורוזה הלאומית, כל כמה שהמושג הזה הוא בעייתי קצת או הרבה, אבל... הבלוף הישראלי הזה, של תורתו אומנותו, ועכשיו הוא מסתכן. אתמול אומר לי, אחד מבני משפחתי הקרובים ביותר, אומר לי, כן, אלה נהרגים באוהלה של תורה, ואני שואל אותו, מתי שמעת שמישהו נהרג באוהל הזה? אני לא מכיר יש כאלה. יש שם תאגד. תאגד וחפק, ואני יודע מה, הייתם בגולן, אני, בקיצור, אבל לא חשוב. שמע, ואולי צריך ולומר, קץ לבלוף הישראלי, גיל 18, כל אדם חרדי שמצהיר על כך יקבל פטור ושעשה מה שרוצה עם עצמו. אגב, אתה יודע מי המתנגדים הכי גדולים? ראשי הישיבות. ראשי הישיבות. והוא אמר לי את זה אתמול בערב גם. ברור. ואולי זה מה שצריך לעשות, לנקות את החברה ולחזור אל החברה ולהגיד לחברה, רבותיי, די עם השקר ועם הישראבלוף, ואנחנו נמשיך לדגול במה שאתה דוחף קדימה, את צבא העם, שלי יש ספקות לגבי המושג הזה כמו רלוונטי, אבל זה לא משנה, לא נעשה היום את הדיון הזה, ולהגיד, כך מתנהגים, די עם הבלוף הזה. אתם מקבלים שחרור, והמחנה השני צריך לקבל טובים כהנה וכהנה, מזכורות וכיוצא באלה. אני לא רוצה יותר להרחיב. עכשיו דבר אתה. קודם כל אני מסכים. מה? אין ויכוח. זה פעם ראשונה שאני שחרור. לא, אני אסביר לך למה. כבר רבת איתי בעבר על זה. וזה אי אפשר בלי לדון על השאלה, מהו צבא העם. כי מה אומרים האנשים שמילאו את הארץ בשלטים, של אי מוכנות להשלים עם אי השוויון בנטל, האחים לנשק, אומרים לי, אתה הורס את צבא העם. צבא העם איננו תופעה שנבחנת בשאלה מספרית, כמה מתוך חייבי הגיוס בשנתון מתגייסים בפועל. מה שקובע האם הצבא הוא צבא העם, זה בשאלה אלה שמתגייסים, מכוח מה מתגייסים. למשל, הבת שלי הבוקר התגייסה, שעה טובה. מזל טוב. ברצון טוב. ורוב אלה שמתגייסים, מתגייסים ברצון טוב, לא רק בכוח החוק. החוק לכשעצמו לא יביא אף אחד באמת, זה לא... החוק לא יכול להביא... החוק יכול, אבל עזוב, לא, תראה את פוטין. תראה את פוטין מה הוא עושה. לא, החוק גם יכול. גם פוטין לא ממש מצליח. הוא לא, הוא לא 300,000 איש. לא, הוא לא ממש מצליח והוא מבין את זה, ובין היתר פוטין ביחידות שהוא משליך אל החזית בעיקר, חוץ מהרבה יחידות זבל, למה הוא צריך את קבוצות וגנר? מכיוון שהוא יודע שיש לו קושי לקחת את הבן היחיד מ... או את הבן והחצי יחיד מסן פטרסבורג ולשלוח אותו לחזית. הוא יודע את זה והוא מכיר בזה. טוב, בוא נחזור לעניין. לא, השאלה הגדולה, למה מתגייסים? וצבא העם הוא אירוע שכל עוד האנשים מתגייסים, גם אם זה מתוקף החובה, אבל זה חובה ש... כמו נגיד, כשבן אדם הולך למרתון,
ולכתי כמה פעמים בחיים לתופעה הזאת. ערב לפני תמיד אני אומר, תגיד מה אתה צריך את זה. ובדיוק אולי יש לי עייפות וזה. מה שעושה בעבורך מרתון זה שאתה תכננת, אתה גם קבעת עם כמה אנשים שאתה מגיע, ולכן אתה מגיע, והדבר הזה סוחף אותך, וכשאתה מסיים אותו אתה מבסוט שהגעת. זה הדבר שקורה לאדם בשירות הצבאי. החובה היא זו שמביאה אותו לשם, אבל מה שמניע אותו זה הרבה מעבר לזה. אוקיי. ועכשיו בוא נחזור לחרדים. מבחינה זאת, הקושי הוא דמגוגי, והוא מניפולטיבי, להגיד, אם אתה פותר אותם, אז פגעת בשוויון בנטל, פגעת אם כך בצבא העם. הצבא העם איננו תלוי בשוויון בנטל. אני אומר יותר מזה, מי שמשרת הוא העם. ממש ככה. ויש המון, כולל הרב שי פירון, עם הרעיון שלו של גיוס אחר, שחלק יעשו שירות לאומי, ואני נגד זה בין היתר, מכיוון שהם רוצים לבטל את הקטע של השאלה, כשאתה פוגש ישראלי, איפה שירתת בצבא? סוג של תעודת זהות ישראלית שכאילו הופכת אותנו לחברה מיליטריסטית, שזה הדבר העיקרי ששואלים אותך. ואני אומר, כן, אני רוצה שזה מה שישאל. זה הבסיס של הזהות הלאומית שלנו. עכשיו, עם החרדים, יש שם הרבה שהיו רוצים להצטרף. כשאתה שומע, נגיד, את יוסי לוי, שהוא רב סרן במילואים, שרת, הוא מנכ"ל של עמותת נצח יהודה, הוא מספר מה עשה השירות לאלה החרדים שהתגייסו, וזה שירות קרבי, ואיזה טרנספורמציה זה עשה להם בכל תפיסת החיים שלהם. זה מה שהם זקוקים לו, זה כרטיס כניסה אל היום-יום הישראלי. מבחינה זאת, מה שאתה אומר, מה היתרון בו? הוויכוח שלנו עם החרדים הוא על שתי מסילות. בשאלה אחת, איך אתם לא משרתים חובה כל כך נעלה כמו שירות בצהל, והשנייה, אתם תכף 30% מהחברה הישראלית, אתם חייבים לקחת... זה לא מעניין אותם. לא, אתם חייבים לקחת חלק בנטל הכלכלי. ברגע שאתה, וזה גם היה רעיון של חוק טל, ברגע שאתה שם אותם עם הפטור מגיוס, והם יכולים לצאת לעבוד, קוראים כמה דברים תהליכיים אל מול הרבנים, אבל גם הם נכנסים לשוק העבודה הישראלי. ובתוך זה הדור הבא כבר יתגייס, כך אני מאמין. אני רק יכול להגיד לך שדבר אחד שאמרת הוא רלוונטי היה לגביי ב-100%. חלק מהחברות שלי בתוך ישראל זה היה השירות הצבאי. אילולי, אני יודע את זה בוודאות, אני גם זוכר את התהליכים, הם לא פגו אחרי 10 שנים. אילולי הייתי בצבא ואחר כך בתפקידים בעיניי חשובים במילואים, אני יודע שהייתי, לא הייתי כל כך ישראלי. ברור. טוב, האלוף גרשון הכהן, שמע, אנחנו סיימנו, זה בצער נאמרת, אני מקווה שאתה רואה את הצער על פניי כמובן, אבל יש לי הצעה בשבילך, אני מציע לך להישאר פה באולפן, אנחנו הולכים לעשות 2 או 3 שיחות עם דן שפטן, ואולי תרצה להצטרף ולהגיד דברי חוכמה מעמיקים. דן שפטן אני מעריך ואוהב. מצוין מאוד, אז תשאר. אבל שיחה אחת. שיחה אחת, בסדר. טוב, אז אנחנו נפרדים עכשיו מהתוכנית הזו הביטחונית, גרשון הכהן, ואנחנו נקיים עוד שיחות, נקליט עוד שיחות, וזה יהיה עם דן שפטן, ואני מקווה שגם אותם בהן אתם תצפו. תודה רבה לכם, שלום. שלום לך, האלוף גרשון הכהן. תודה רבה. ביי ביי, שלום ולהתראות.